אני רוצה לעבור למכללה של משה דוד, את פרופסור המחקר ופיתוח באוניברסיטת תל אביב. כן, אני לא אעשה את זה כי אני רץ לירושלים, אהלן, אז מישהו יצטרך לקחת את זה במקומי, אבל אני כן אגיד כמה מילים. שלום לכולם, אני רואה שיש התרגשות גדולה וזה יפה מאוד. אני רוצה לברך אתכם להקמת המרכז למדע אזרחי כאן במוזיאון הטבע באוניברסיטת תל אביב. הקמת המרכז היא צעד חשוב ומשמעותי בדרך ליצירת חיבור עמוק ומרגש בין הציבור הרחב לבין עולם המדע. זו יוזמה פורצת דרך שתאפשר לכל אחד, ללא קשר למעמדו או רקע אקדמי, לקחת חלק פעיל במחקר ופיתוח של תחומים מדעיים חשובים כמו שמירת טבע, חקר המגוון הביולוגי, סוגיות סביבתיות עכשוויות. המדע האזרחי מציע הזדמנות ייחודית להביא את הציבור ללב העשייה המדעית, ליצור שיתוף פעולה פורה בין מדענים ואזרחים, להעצים את ההבנה והערכה של הציבור כלפי תהליכים מדעיים וחשיבותם. המרכז כאן יאפשר פיתוח כלים טכנולוגיים מתקדמים וגישות חדשניות שיקדמו את תחום המחקר ואת המודעות הסביבתית בקרב הציבור הרחב. המעורבות של הציבור לא רק תתרום להרחבת הידע ולשיפור התוצאות המדעיות, אבל היא גם תחזק את הקשר בין האקדמיה לחברה, תסייע בשמירה על הסביבה ותאפשר לקהל הרחב להיות שותף פעיל במאבקים חשובים של זמננו, ויש הרבה כאלה. ברצוני לאחל הצלחה רבה לכל העוסקים במלאכה, שמרכז זה יהפוך להיות מוקד לחדשנות, יצירתיות ושיתוף פעולה, ובכך יתרום להעצמת החברה כולה. הדרך הארוכה והמרתקת שמחכה לכולנו מלאה בהזדמנויות ואתגרים, ואני בטוח כי המרכז יהפוך למרכז השראה וידע שיעשיר ויחבר בין העולמות השונים ויהפוך את המדע האזרחי לחלק אינטגרלי מהחיים המודרניים. אני מאחל לכם הרבה בהצלחה בהמשך של היום הזה, זה מאוד מאוד מרגש לראות את זה. אני רואה כבר במה שיש לנו היום כאן במושב הזה, תחומים מרתקים, וכמו שאמרתי אני מאחל לכולם בהצלחה. אני מתנצל שאני צריך לעזוב מוקדם ולנסוע למקום חשוב, משרד האוצר. נקווה שזה לא יעיב על מה שקורה פה, אבל הרבה בהצלחה. תודה רבה. טוב, טוב מיד. רואים אותי טוב? זה הקול המרגיע שלי, ככה תהיה כל ההרצאה, זה בסדר? טוב, הנה המצגת. אז אני ב10 דקות הקרובות, אולי 12 דקות אם ייתנו לי, אדבר על המרכז ככה במקרו, ובגדול אנסה להסביר למה ההשקעה בתשתיות זה אקוטי, קרדינלי במדע האזרחי. אז מדע האזרחי באמת, אם מישהו צריך גרפים ומספרים כדי לראות, להוכיח משהו, נמצא בפריחה. מעבר לכמות פרסומים מדעיים, כמו שמוקי הראה בהרצאה שלו, באמת זה הופך להיות חלק מהאג'נדה, אם זה של האיחוד האירופי וגם בארצות הברית. ואם דיברנו על ליבר, אז רק בשביל דבר את האוזן, אם מחילה היום,
מיליארד וחצי רקורדס, מיליארד וחצי תצפיות. שהמיליארד וחצי תצפיות האלה, מעבר לזה שיש להם 1,130 ציטוטים, אוקיי? הם מביאים מעל מ-50% מהדאטה שמצטבר ב-GPIF, ש-GPIF הוא ה-Global Biodiversity Information Facility, שאוסף את כל נתוני המגוון הביולוגי שמגיעים ממחקר מדעי נוספים ומהמדע האזרחי, וגם כמה דומיננטי זה מבחינת ווליום של דאטה. ואם נסתכל על ה-Naturalist, שאומנם הוא יותר קטן בכמות של הנתונים, יש לי 6,081 ציטוטים, לא יש לנו תחרות, זה גם יש פה גם שפות תופעות, זה לא רק זה, אבל למשל עשו בדיקה ב-Naturalist וגילו שמעל 57% מהקבוצות הטקסונומיות GPIF, לפחות 57% מהנתונים שלנו מגיעים מה-Naturalist. זאת אומרת, הוא חומר של כל כך הרבה קבוצות טקסונומיות, שהוא באמת הופך להיות מעגל הנתונים שהוא מרתיע מאוד למה שנעשה היום. אם מדברים באמת על תוכנית מרתיעים שנוסדה ב-2009, שזה מקרה באמת יוצא דופן, יש את ספירת הציפורים שהתחילה לפני 20 שנה. יכולים להיות יותר, אפילו הרבה יותר. למה אין כל כך הרבה? מדבר זה אחרי זה קשה. מדבר זה שאין גוף מרכז, בסדר? נשים את זה בצד אני משוחד, אוקיי? ואין תמיכה לאומית לנושא, או פופולי ישתפר. כן, אנחנו יכולים לראות מאוד שיתופיים, וגם פתוחים פשוט, במקום כלשהו, אף אחד לא באמת מבין מה נעשה, ומישהו באמת עוד 10 שנים, 15 שנים, יוכל לגשת לנתונים האלה ולדעת איך להשתמש בהם, ואיך זה בדיוק נוסף, ומה הפרוטוקול, ואיזה מקומות, והדאטה הזה באמת מתוחזק ברמה שמאפשרת longevity ודאטה quality לדאטה. אוקיי, אני של דאטה, אני חושב לדאטה, גם אם נמנה לדאטה, הדאטה יתנקם בנו. ובאמת, הסיפור העתיק ביותר זה שכל פרויקט צריך להמציא את עצמו מחדש, צריך להחזיק טכנולוגיה, צריך להבין איך הוא מנתח את הנתונים, ואז להבין איך הוא אוסף את הנתונים, יש פה כל מיני מורכבים, נתונים שנאספים בלי שאלה, מה עושים איתם, ההיבט הוא של איכות הנתונים, ואני היום נגיד שכתובה באיכות הנתונים שבא ב-OECD, זה שזה המשחק קצת כמו ספיילוז, היכולת והיבון הדאטה מנוהל כמו שצריך, אפשר בכלים הנכונים להתאים את הדאטה הספציפית ויכול להיות שיכול להיות רע מאוד במחקרים מסוימים ויכול להיות דאטה מדהים למחקרים אחרים ויכולת להבין מה מתאים למה, ה-focus for use, זה שם המשחק. וכאן צריך לקיים מדע אזרחי בצורה נכונה ופרת קיימא, אנחנו באמת חייבים מרכז, ולמה צריך מרכז במוזיאון הטבע, דיברו על זה מספיק, אבל אני רק אחזק שבאמת נדרשת פה סט מיומנויות שהן גם טקסונומיות, גם מדעיות, גם ציבוריות וגם טכנולוגיות, אוקיי? ובגלל זה רואים הרבה מוזיאונים בעולם שמהווים תפקיד מהותי בהקמה של ותחזוקה של מדע אזרחי, ולשם כך באמת הקמנו את המרכז, שבעצם היום נולד, אנחנו חוגגים לו יום הולדת, עצוב שמח, והמרכז הזה באמת בא ורוצה לפעול ויפעל לקדם את ההשתתפות של הציבור בניטור וחקר המגוון הביולוגי והסביבה לטובת המדע ושמירת הטבע בישראל. והמטרות שלנו הן באמת לספק תשתית שהיא גם טכנולוגית, גם מדעית וגם מתודולוגית, הן במיזמים קיימים והן בחדשים. אנחנו רוצים להנגיש את הנתונים האלה למגוון רחב, אם זה לציבור הרחב, אם זה למקבל החלטות, ואם זה לבעלי עניין שונים באשר הם, גופי תכנון, וכמובן אנחנו חייבים שהדאטה שאנחנו מייצרים, הפיתוח של המאגרים שאנחנו בונים, יעמוד בסטנדרטים הבינלאומיים, כי אם אנחנו נהיה שם, זה כמו שהיה, זה מאוד מאוד לקרוס, זה סטורי. ולכן שלושה, לרגליים שלנו 3 רגליים, בשולחן שלנו 3 רגליים, באמת הרגל המדעית, שמדובר פה גם על איך מתעסקים מורכבות של מדעי נתונים והיבטים טקסונומיים
בסטנדרטים, ואני יכול לדבר שנים על סטנדרטים, יש שולחן עגול על סטנדרטים, כי בטח אני לא אספיק להחצין אותו במגבלת הזמן, ואנחנו מדברים על טכנולוגיה שדורשת הבנה במחשוב ענן ולוקליזציה והתאמה של דברים לעברית וערבית, שהלוואי וזה היה קל, אבל זה לפעמים לא קל בכלל, ואיך יש לנו בינה מלאכותית בצורה נכונה ואחראית ומהימנה בתוך המנגנונים האלה, וכמובן בלי הצורך חברתית, בלי לדעת לתקשר מדע, בלי להכיר ולטפח קהילות, בלי לדעת איך לפנות ולגייס את הציבור הרחב, זה לא יעבוד. אז נרגענו, זה הבורד, ושם אנחנו, לכל המקומות האלה אנחנו מכוונים. יש לנו מערך של טכנולוגי שבחרנו אותו בקפידה אחרי עבודת עבודה מאומצת של צוותי חשיבה לפני הקמת המרכז. רובכם, האמת, הרבה אנשים פה היו בצוותי חשיבה האלה, בחרנו טכנולוגיות שהוכיחו את עצמן, והרכיב שלהם באמת נותן לנו שקט נפשי שהדבר הזה ילך ויתעצם. אנחנו במרכז באמת הסניף הישראלי של iNaturalist בשיתוף אוניברסיטת חיפה, כמו שאלת אמרה, ואין לנו מספיק זמן להיכנס ל-iNaturalist, אבל מי שיודע ומכיר, אז מי שיודע למה לי להשתמש ב-iNaturalist, כי בניגוד לפייסבוק הדאטה שלכם לא נזרק לפח, אוקיי? מצאתם לי על שום מעניין ודיווחתם בפייסבוק, רוב הסיכויים שאף אחד כרגע בקונסטלציה הנוכחית לא עושה עם זה כלום יותר מדי, אלא כאן יש מישהו שעוצר כל דבר כזה. ו-iNaturalist מהווה כלי באמת למידה מאוד אפקטיבי, אנחנו יש סיפורי הצלחה מגניבים על ילדים שהתחילו מלראות הטבע ולראות מספר 5 בכמות ובאיכות הדיווחים, ויש הרבה יתרונות, אבל אין לי זמן, יש אפליקציה חדשה לאייפון שיוצאת באפריל, לקראת סוף אפריל אנחנו מתרגשים לזה ונערכים לזה, וכמה חודשים אחר כך הגענו לאנדרואיד. אז כאמור יש סדנה ב3:15 על הנושא. יש לנו פה מרכז ישראלי שאתם נכנסים לשם והתקווה הם עושים את העבודה שלנו טוב, אתם תגיעו למה שאתם צריכים להגיע. אוקיי, יש לנו כמובן גם פלוגית מלווה, רובם תודה באמת על התמיכה והניסיון שלכם בנושא. יש לנו צוות להצליח את 4 האלה, אתם תשמעו את זה, אני לא צריך להרחיב, אבל יש לנו את זוהר, את שם, את ישראל, את שם, את דורית והדבר, חלק חשוב ומשמעותי במרכז. ואחרונים לסיום, כי אני אומר, אני יכול לקחת נכנס את הזמן שלי, דקה. אוקיי, אז אני באמת אגיד ה-Holy Grail, כל הסטנדרט, הוא להצליח, אם נעשה את הדברים כמו שצריך, הדאטה שלנו יהיה פייר, הוא באמת יוכל להיות גם פיינדבל, אפשר יהיה למצוא אותו, הוא יהיה נגיש, הוא יהיה מנוהל נכון, אפשר יהיה לחבר אותו להרבה מאגרים אחרים, וזה שזה גם שיש לנו חשיבות מדעית, אפשר יהיה לעשות לו שימוש חוזר ושימוש נכון, אוקיי? ובשביל זה התכנסנו, בשביל לגמרי כל הדברים האלה לעבוד כמו שצריך, לא נוגע. ואם אתה רוצה לדעת איך בתכלס הדברים נראים, אוקיי, או לפתופי עדיין כמוני, אז לא, אז יש לנו שולחן עגול סטנדרטיזציה, והתחילו לזמן לדוגמה את נעמה המובילות של המרכז, שהרבה תפקידה מונה התחלת לי את 10 דקות? איזה כיף לי. אוקיי. אז שלום, מקווה שאתם שומעים אותי בסדר. אני הולכת להתייחס קצת לאספקט הטכנולוגי של המרכז ולעשות לכם סיורון קצרצר במערכת שלנו. אוקיי. אז המערכת שלנו היא למעשה יישום מקומי של פרויקט קוד פתוח בשם Living Atlas.
מקור הפרויקט באוסטרליה, שם הוא נקרא Atlas of Living Australia, והוא מהווה שם תשתית לאומית לאיסוף ושיתוף של מידע מגוון ביולוגי. השותפות בין GBIF, שתומר ציין אותו קודם, ל-Atlas of Living Australia, היא שיצרה את הקהילה הפתוחה שמאפשרת מודולריות ואדפטציה מקומית, ובכך יצירה של תשתית זו במדינות נוספות. המערכת למעשה מהווה אגרגטור המסוגל לאסוף מידע ממערכות מגוונות, ומהווה קשר משמעותי בין הקהילה המדעית לציבור הרחב. כפרויקט הקיים מעל לעשור נצבר ניסיון חשוב הרלוונטי גם לניהול ותחזוקה של נתונים מורכבים, וגם להתאמה לצרכים הרבים של תחום המדע האזרחי. המערכת שלנו בעצם יודעת לחבר בין מגוון רב של שכבות מידע שונות. לשם כך היא משתמשת ב6 סוגים של מסדי נתונים ותוכנות לאינדוקס. האיור במצגת מפרט את סוגי השירותים והשכבות השונות: תצפיות, שכבה טקסונומית, מידע מרחבי, תמונות וקבצי אודיו, ושכבת מטה דאטה המקשרת בין השכבות האחרות לגופים, אוספים וארגונים שונים. החיבור בין שכבות המידע השונות נעשה בין השאר בעזרת שכבת API איכותית. כמערכת המותאמת במיוחד לנתוני מגוון ביולוגי, היא מאפשרת ניהול ועריכה עצמית של עצים טקסונומיים, מנגנונים להגנה על מינים רגישים, ויכולת לעבוד עם ולאחסן מידע מפרוטוקולי דיגום מורכבים. למערכת גם קיים שירות להנפקת ציטוטים לשימוש במידע, DOI, ואפשרויות שונות לטיוב, סינון וסטנדרטיזציה של נתונים. בחרנו להריץ את השרתים המחזיקים את המערכת שלנו על גבי שירותי הענן של גוגל. לשמחתנו, אנחנו מלווים על ידי מספר עובדים של גוגל שנתנו לנו תמיכה וייעוץ בשעת צורך עבור המשימה של הרמת מערכת טכנולוגית מורכבת. כפלטפורמת ענן, גוגל מספקת מספר שירותי תשתית חשובים והכרחיים שמיד אפרט. בנוסף לשירותי ענן פוטנציאליים נוספים בעתיד כמו AI וביג דאטה. דרך הפלטפורמה של גוגל אנו מסוגלים לנטר ולעקוב אחרי עומסים ולחץ המופעל על המערכת, להבין תקלות ולהגיב בהתאם. הגישה לשרתים שלנו מוגנת על ידי רכיב בשם Load Balancer, שמהווה אמצעי חשוב להבטחה, אמצעי נוסף לניטור בריאות השרתים, ופוטנציאלית גם בעתיד לחלוקת עומסים. נושא שקשה להפריז בחשיבותו באינטרנט עמוס התוקפים וההאקרים של ימינו הוא אבטחה. בנוסף ל-Load Balancer שציינתי, אנחנו מנהלים מגוון אמצעי אבטחה דרך גוגל, מהרמה הבסיסית וההכרחית ביותר כמו Firewall, ועד יכולות מורכבות ומתוחכמות בהרבה של ניהול רשימת כתובות חשודות וזיהוי כל פעילות חריגה במערכת. אספקט חשוב האחרון שאני רוצה להתייחס אליו, ולמדנו ממנו לא מעט, הוא היכולת לגבות את כל המידע שלנו בענן בצורה עקבית ומאובטחת, וככה להימנע מסכנה של אובדן נתונים, ולהבטיח את רציפותם ואמינותם. ועכשיו אני אגש לסיור. אוקיי. אז זה האתר שלנו. אני רוצה להתחיל בלהראות דף מאוד נחמד שנקרא מה סביבך או מה סביבי. הדף יודע לזהות לבד איפה אתם נמצאים, אבל אתם גם יכולים להקליד כתובת, ואתם גם יכולים לשנות את הרדיוס ולהתקרב או להתרחק. בתור מישהי שחרקים קרובים לליבה, אני הולכת לסנן את התצפיות שלי לחרקים בלבד, ואני הולכת לעבור על הרשימה ולמצוא חרק שספציפית מעניין אותי. השמות האלה הולכים להופיע בעברית החל משבוע הבא. אני נכנסת לפרופיל המין של הפרפר הזה. בעמוד הראשון אני יכולה לראות סקירה שלו, יחד עם לינקים למשאבים מקוונים. אני יכולה לראות מפת תצפיות לכל התצפיות שנמצאות במערכת וקיימות בארץ. בנוסף יש לי גלריה של כל התמונות שלו, את השמות הנוספים שלו מבחינה מדעית, את המיון הטקסונומי שלו כמובן, טבלאות שמראות על ההתפלגות של התצפיות שלו, בעתיד יהיה גם חיבור למאגר ספרות, את הרצפים הגנטיים שלו, ובאיזה מאגרי מידע הוא מופיע במערכת.
יכול להיות שאני רוצה להיות בעניינים, ספציפית בהקשר למין הזה. בשביל זה אני יכולה לבחור לקבל התראות כאשר רשומות חדשות מתווספות באזור האישי שלי, שבו אני יכולה לנהל התראות שונות על כל מיני תצפיות ומידע שנוסף למערכת, ואני כן רואה שהמין הזה נוסף אצלי כאן. יכול להיות שאני רוצה להעמיק עוד קצת בכל הנושא של התצפיות שהופיעו של המין הזה. אז אני נכנסת לאזור הנתונים של התצפיות. גם כאן אני יכולה למצוא מפה או תרשימים או תמונות, אבל את זה כבר הראיתי לכם. אז אני רוצה להראות לכם מה רואים בתוך רשימה ספציפית. בתוך כל רשומה ספציפית מופיע המון מידע שקשור על ידי מי התצפית זוהתה, באיזה אוספים הוא מופיע, כל מיני מפתחות ודירוגים של המין הזה, ואפילו מבחני איכות נתונים שמראים לי איזה סוג של מבחנים התצפית הזאת עברה. לשם הרלוונטיות אני רוצה לסנן את המינים רק לשנה האחרונה, ואני מחליטה להוריד את הנתונים האלה למחשב שלי, כדי שאני אוכל בהמשך לעבוד איתם עם תוכנות מסוימות שיש לי במחשב. עכשיו, אחרי שהצלחתי להשיג כל כך הרבה מידע על הפרפר הזה, מעניין אותי לדעת איך אני יכולה לתרום למידע על פרפרים בישראל. בשביל זה אני נכנסת לתוך שאר המיזמים שלנו, ואני מחפשת פרפר. אני רואה כאן את כל המיזמים שקשורים לפרפרים, ועכשיו אני רוצה להסתכל ספציפית על פרויקט אחד בשם ראיתי פרפר. הופה. בכל מיזם יש אזור המיועד לו בתוך המערכת הזאת שנקראת ביוקולקט. האזורים האלה מאפשרים ליצור לכל מיזם התאמה אישית שכוללת ניהול ועריכה של משתמשים, סקרים, כלומר טופסי דיווח מותאמים אישית. כאן אנחנו יכולים לראות טופס דיווח שנוצר על ידי ישראל פאר ומותאם אישית לפרויקט הזה. יש לנו דברים כמו בלוג או משאבים שיכולים להכיל מגוון רב של מסמכים, דוחות או מדריכים, ובהם אנחנו יכולים לצפות באתר המותאם אישית של המיזם. וכמו שאמרתי, ברמת ההנהלה אנחנו יכולים לנהל את הנתונים ברמה של איזה נתונים נחשפים לציבור, כמה בקרה ופיקוח יש להם, ולתת תפקידים שונים לחברים שונים בפרויקט, מבחינת הגישה לתצפיות או היכולת לערוך אותם. בנוסף אני יכולה לראות כאן את הנתונים שכבר נאספו במסגרת המיזם הזה ספציפית. אוקיי. אז לסיכום, אני מקווה שהציור הקצר במערכת שלנו היה מהנה, וראו בזה הזמנה פתוחה להשתמש בה. האתר עדיין בהרצה, ובמידה וצצה כל בעיה ניתן לדווח עליה דרך טופס יצירת הקשר באתר. אנחנו נשמח לייצר עם כולם וכולן עוד נתונים ביחד. ועכשיו אחרי שהראיתי לכם איך נראה מיזם אחד של מדע אזרחי, אתם בטח תוהים לעצמכם איזה מיזמים נוספים יש, ואיך אנחנו כמרכז למדע אזרחי שואפים לתמוך ולעודד מיזמים כאלה. ולכן אני רוצה להזמין את דוקטור נירית לוי אלון שתספר לכם בדיוק על זה. תודה רבה. תודה. אני רוצה להגיד תודה אישית לכל מי ששאל אותי ביום הקשה הזה איך אני פה ואיך אני מרגישה. מכיוון שזה יום קשה לחברה הישראלית כולה, קשה במיוחד לבני משפחות החטופים. למי שלא יודע, לי יש חטופה אישית בעזה, ענבר היימן, בת הזוג של הבן שלי, כבר לא בחיים, ואנחנו מחכים כבר 503 ימים שהיא תחזור. מקווים ומתפללים ששלב ב' יתחיל במהרה והיא תחזור יחד עם שאר החטופים.
ובכל זאת בחרתי להיות כאן היום, כי אני עוסקת במדע אזרחי כבר 10 שנים. התחלתי בחברה להגנת הטבע כמי שקידמה וריכזה את התחום והקימה כמה וכמה מיזמים. ב5 שנים האחרונות אני פה, והיום זה בעצם יום, כמו שנאמר קודם, של הגשמת חלום, של הקמת המרכז. זה יום ללא ספק מאוד מאוד משמעותי, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות כדי להציג את רשת המיזמים ואת התוכן שאני אמונה עליהם. צד שני, אולי עכבר לא פה. באופן עקרוני, כמו שכבר הבנתם, בעולם יש הרבה מאוד מיזמים של מדע אזרחי. בעולם, אנחנו פה בישראל רק בתחילת הדרך, אבל בעולם יש כמה 30 אולי 40 שנה של מדע אזרחי אינטנסיבי, היה כמובן גם קודם, וזה נובע בין היתר בגלל שהוקדשו הרבה מאוד משאבים כספיים כדי לקדם את זה, אם זה על ידי האיחוד האירופי ואם זה על ידי המדינות ואפילו על ידי רשויות מקומיות שראו את הערך הגדול מאוד של איסוף נתונים כל אחד לצרכים שלו, אבל לא רק את הערך המדעי, גם את הערך החברתי, כי החברה כולה, כשיש הרבה מדע אזרחי אז יש הרבה מאוד קבלת החלטות מבוססת עדויות, מבוססת נתונים, וגם האנשים שמשתתפים ראו את הערך הגדול בהשתתפות, בתרומה שהם נותנים ובמידע ובדברים שהם מקבלים. ומרוב ריבוי של מיזמי מדע אזרחי בעולם קמו גופים כמו אקסה וארגונים לאומיים והקימו רשתות של מדע אזרחי, שבמסגרת הרשתות הללו אפשר פשוט למצוא בקלות את המיזם שמעניין אותך, שמדבר אל לבך בנושא או קרוב לך לבית, או אמרו קודם שמאפשר לך לצאת החוצה, אבל תדעו לכם שיש מיזמים שאפשר לעשות גם בתוך הבית, לא כולם חייבים לצאת החוצה. אז יש באמת עשרות רשתות כאלה בעולם, וגם אנחנו ראינו לנגד עינינו את אחת המטרות היא להקים את רשת המיזמים, להיות ארגון הגג של המיזמים של הטבע, סביבה, מגוון ביולוגי בישראל. אז יש לכם מידע באתר אודות רשת המיזמים עם כמה הכוונות, אבל הדבר הכי חשוב, אם יש פה ביניכם שעוד לא נמצאים ברשת או שעוד אין להם אפילו מיזם אבל חושבים עליו, יש כאן אפשרות להצטרף דרך טופס הצטרפות. למה כדאי לכם? אנחנו מקווים להיות הבמה שתאפשר לכם חשיפה למיזם שלכם. כמו שראיתם קודם, יש לנו את היכולות לתת אולי דף מאוד אבל באפור. המיזם הוא שלכם ויכול להיות לכם אתר משלכם, אנחנו רק נכווין אליו אבל נחשוף את הקהל לכל המיזמים השונים דרך הקטלוג. תוכלו לבקש מאיתנו עזרה גם בחשיבה על איזה פלטפורמה טכנולוגית, iNaturalist או BioCollector, אולי משהו עצמאי משלכם יכולה לעזור. תוכלו לעזור במשאבים ובתוכן שכבר פיתחנו ושנפתח בעתיד, אני אציג מה שאספיק. אנחנו רוצים לעזור לא רק באופן אישי ופרטני, גם המשאבים שלנו מוגבלים, אבל אנחנו מבינים שהידע של מדע אזרחי לא נמצא רק במרכז, הוא נמצא גם אצל כל מי שכבר התחיל ועושה מדע אזרחי, אז הפורום הזה יאפשר לנו לתמוך הדדית, להיעזר בידע הקולקטיבי שנצבר, ובשולחן עגול בנושא פורום המיזמים בחלק האחרון של היום, ונעזור לכם ככל יכולתנו. אז כאמור, רשת היא קודם כל קטלוג במה, שדרכו אפשר למצוא את המיזם שמתאים לכם או מתאים לציבור להשתתף. אתם רואים שיש שם תגיות צבעוניות כאלה, אם זה בבית או מחוץ לבית, אם זה בכלל פעיל או לא פעיל, יש מיזמים שמסיימים. לצערי לא כל המיזמים יכולים להיכנס. יש לנו את תנאי הסף הראשונים של הארגון גג שלנו, של המרכז, קודם כל נושאים הסביבה מגוון ביולוגי, אבל גם מאוד מאוד חשוב לנו שהוא יעמוד בקריטריונים של מדע אזרחי. אנחנו נעזרנו בקריטריונים שנוסחו על ידי הרשת האוסטרית כבר ב-2018 ועברו אחר כך עוד איזשהו עיבוד וארגון ב-2020, ואנחנו עשינו לזה את ההתאמה שלנו, וכל השאלות שמעניינות אותנו, כמו האם זה באמת עובד לפי סטנדרטים מדעיים, כלומר יש איסוף, יש טיוב, יש ניהול של הנתונים, האם הנתונים הללו הם פתוחים לציבור, ובמידה ואיזה מסיבות שמירת טבע לא פתוח אז יש איזושהי אלטרנטיבה, האם יש שמירה על פרטיות או מדווחים, האם יש אתיקה, כל הדברים האלה שמעניינים אותנו כקריטריונים מופיעים בעצם בשאלות בטופס. אז אם אתם רוצים ליזום מיזם אז כדאי לעבוד לפי הטופס ולמלא אותו. כפי שנאמר, עשינו מיפוי של מיזמים
שאנחנו הכרנו. יכול מאוד להיות שיש מיזמים שקיימים ואנחנו לא מכירים, וזה הבמה, אני מזמינה אתכם אחר כך ליצור איתנו קשר, לחשוף אותנו, להצטרף גם לרשת. חלקם הגדול נמצאו מתאימים, ונכון אתמול יש כרגע 30 מיזמים בקטלוג שלנו, ואנחנו כמובן נרחיב אותו מיד וננסה להגיע לכולם. כשראיתם קודם, לכל מיזם יש איזשהו דף ביניים עד שאנחנו מעבירים אותו לפרויקט עצמו שמתאר את הנושאים הללו וגם מאפשר את הסינונים הללו. אז כאמור אנחנו רוצים לעזור באופן הטכני, למצוא את הפלטפורמה המתאימה, לתכנן מראש מי שחדש בתחום, לתמוך מדעית, שיווקית וחברתית. כאמור המשאבים שלנו מוגבלים ולכן אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה יעילה, קודם כל בפורום ולא רק בעזרה פרטנית. אז זה הפורום, השולחן העגול היום יעסוק בפורום הזה. אני מניחה שבהתחלה יהיה פורום אחד, אבל אחר כך כבר נפצל אותו לכזה שמיועד למנהלי מיזמים, למדענים ולרכזים בדגשים השונים. גם בעולם דרך אגב יש הרבה פורומים כאלה, קודם דיברו על זה. אנחנו נעשה כנס, השנה זה הכנס הראשון שלנו, ובשנים הבאות אנחנו נשתדל לתת כמה שיותר במה למיזמים שיהיו, וגם במושב הבא תהיה במה ל6 או 7 מיזמים שונים. והדבר האחרון שאני רוצה להציג זה נושא עולם התוכן. עד שהפלטפורמה והתשתית הטכנולוגית היו מוכנות, אני ישבתי והשקעתי הרבה מאוד זמן ולכתוב הרבה מאוד מדריכים כדי שגם יקלו לכם אבל גם יקלו עליי, כי לפני שבאים להמציא מיזם תקראו את המדריך ליזם ואז נדבר על זה בצורה יותר ברורה. יש לנו גם מקום לפרסומים ומחקרים שאפשר לפרסם את דרכו באתר את הדברים, את התכנים שאתם תבקשו. יש לנו את הפייסבוק שלנו, מוזמנים להיות חברים שלנו בפייסבוק, תזרקו וזה גם מתעדכן באתר. את המשאבים שלנו אנחנו חילקנו לכמה קהלי יעד, מדיניות, הזכרנו קודם המשרד להגנת הסביבה, רשויות מקומיות, אז אנחנו פיתחנו תכנים שמסבירים איך עושים את זה ולמה כדאי לעשות את זה. בעיקר הבאנו הרבה מאוד דוגמאות מחוץ לארץ, איפה שיש המון מיזמים של מדע אזרחי שתומכים בקידום מדיניות, שתומכים במחקר, ורצינו שהדוגמאות האלו יהוו השראה. אפשר לצלול פנימה, לקבל קישור, להבין איך הם עושים את זה. אז למשל קק"ל, יש לכם פה מדע אזרחי למנהלי שטח כמה וכמה דוגמאות, גם לארגוני הסביבה, כמובן לקובעי המדיניות. בתחום של המחקר קצת למדענים שבינינו, להבין מאיפה מתחילים מענקים, איפה אפשר לפרסם, איך מתייחסים לנתונים. אנשי נחלים, נושא נחלים קרוב לליבי, התחלתי איתו. כל מיני דוגמאות מהעולם איך עושים מדע אזרחי בנחלים. והנושא השני שקרוב לליבי זה שינוי אקלים, זה בדרך עוד מעט זה יגיע. וגם מדריכים לעבוד אצלנו באתר. אנחנו התנסינו בזמן הזה בכמה פרויקטים שהם הפרויקטים שלנו, בשיתוף כמובן עם נוספים, אחד מהם הוא ספירת הציפורים, עם מרכז לטיפוח ציפורי הבר ועם החברה להגנת הטבע. אז אנחנו יודעים היום להמליץ גם על סמך תיאוריה וגם על סמך הניסיון איך כדאי לבנות את האתר שלכם, מה הוא צריך להכיל, איך לבנות את סרטוני הדרכה לשימוש באפליקציות כדי שזה יהיה קל ויחליק מהר, איך לערב את הקהל, לתת לו מדריכים, חומרי הכשרה וכן הלאה, וגם איך לפתוח מיזם. הזכרתי קודם המון חומרים, הרבה מאוד מבוססים על מידע שבעולם, לא כתבנו את הכל מהראש, רק עשינו את ההתאמות הנדרשות. פאבליץ זה פעילות נהדרת של מדע אזרחי אינטנסיבי ב-24-48 שעות, לקחנו חלק בפאבליץ של החברה להגנת הטבע בנאות מדע ולמדנו המון איך לבנות אותו, איך לסכם אותו, גם בנינו כל מיני תבניות שתוכלו להשתמש לתכנון, לסיכום, אפילו לאינפוגרפיקה היפה הזאת בעבודה של זוהר, וגם איך לפתוח פרויקט רנון שלו, בוואטסאפ קיבלתי הודעה איך מוסיפים מקום קיים, תיכנסי למדריך אנטורליסט, תמצאו הסברים איך מוסיפים מיזם ומגדירים את המקום שלו. אז אנחנו לשירותכם מקווים לתת מענה לכל הצרכים בקשות שיהיו, ובעזרתכם לקדם את הרשת ולקדם את המדע האזרחי בעולם. אני רוצה להזמין את דוקטור יעל בלונדריק, מנהלת תחום המחקר, לספר על תקשורת המדע.
ומספרים במרכז. תודה רבה. שלום לכולם, איזה כיף לראות את כולם פה. אז כמו שנירית אמרה, אני מנהלת את המחקר במרכז. עכשיו, בניגוד לאנשים שישבו כאן מקודם, לא משתמשת בנתונים המדעיים שנאספים, אלא אני חוקרת על מדע אזרחי, ואני בעיקר חוקרת את כל התחום האנושי של מדע אזרחי. אז מי אנשים שמשתמשים במדע אזרחי, למה, איך אפשר להביא יותר אנשים, איזה חוקרים משתמשים במדע אזרחי, איך אפשר להביא אותם להשתמש יותר במדע אזרחי וכולי. עכשיו, ב10 דקות אני לא יכולה לצלול לתוך המחקרים שלי, לפחות בצורה מאוד מעמיקה, אז בחרתי לדבר על 2 שאלות ששואלים אותי הרבה, ולנסות לתת להם תשובה בקטנה מתוך המחקרים. והשאלה הראשונה, ואני כבר 10 שנים עושה מדע אזרחי, וזו השאלה הראשונה ששואלים אותי תמיד, האם אפשר לסמוך על נתונים של מדע אזרחי? אני מקווה שאני לא צריכה לענות על זה כאן היום, אבל... השאלה הבאה, איך מביאים אנשים, זה אחרי שכבר השתכנעו שאפשר להשתמש בנתונים, איך מביאים אנשים להשתתף במדע אזרחי, ואיך הם מביאים אותם להמשיך ולהשתתף לאורך זמן. אז נתחיל עם השאלה הראשונה. יש לה תשובה קלה, קצרה, שהיא כן, אבל התשובה המורכבת יותר היא תלוי. אז נתחיל עם כמה ממצאים של מדע אזרחי שרק פה במוזיאון גילינו בשנים האחרונות. זה דוגמה קטנה, זה אפילו לא כל המחקרים שלנו, אבל כמה דוגמאות של פטריה שהתגלתה שהיא מין נדיר של פטריה על ידי יונתן גור מאוסף הפטריות, כנימה שהיא מין לחקלאות על ידי ליז בחרקים, פולש על ידי שבי, עצה שהיא מין פולש על ידי רזי באוספים. אז ככה יש לנו ממצאים להוכיח בעצם שמדע אזרחי מביא לגילויים מדעיים חשובים. האם זה אומר שאין במדע אזרחי הטיות? כמובן שלא. זה תחום שאני עוסקת הרבה בזמן האחרון, ואלה רק חלק מההטיות שאנחנו גילינו באמצעות המחקר שמגיעים ומגיעים כתוצאה מההשתתפות או מהדרכים של ההשתתפות של הציבור במדע האזרחי. אז יש לנו הטיה טקסונומית. הטיה טקסונומית מגיעה מהבחירות של אנשים על מה לדווח. האם לדווח פרח יפה שראיתי, או דווקא ציפור שאני אוהבת, או אולי על מינים אחרים. הטיה גיאוגרפית, איפה אנשים מבצעים את התצפיות? האם הם מבצעים את זה ליד הבית? האם רק כשהם יוצאים טיול בשטח, אז מהיכן בעצם התצפיות האלה מגיעות? הטיה שכיחות, יש אנשים שמדווחים רק על משהו מיוחד. משהו שהם רואים כל יום כמו הסביון שדיברנו עליו קודם, לא צריך לדווח, הרי זה ברור, אנחנו רואים את זה כל הזמן. אז על מה אנחנו בעצם מדווחים מהבחינה הזו? הטיית מאמץ הדיגום, כשיש אנשים שמדווחים המון, אנחנו קוראים להם המשתמשי על שלנו, ותכף ניתן דוגמה. מאמץ הדיגום שלהם הוא מאוד מאוד משמעותי, והוא יכול להטות את הנתונים לטובת מה שהם בוחרים לדווח עליהם. והטיית הזיהוי, ויכול להיות שזו הטיה שהרבה מכם חוששים ממנה, לא תמיד אנשים שהם לא מומחים יודעים לזהות בצורה מדויקת את כל המינים שהם מתצפתים. ואני רוצה לתת דוגמה לאיך הטיה אחת, יש לי זמן רק לאחת, שזה הטיה טקסונומית. אלה נתונים מ-iNaturalist של 2 משתתפים שהם משתתפי העל של iNaturalist, ואפשר לראות כאן באופן מאוד ברור שיש לאנשים העדפות שונות או נטיות שונות בדיווח שלהם, ומכיוון שהמשתמשי על שלנו מדווחים 75% מהנתונים ב-iNaturalist, אפשר להבין שיש לזה השלכה גם למאגר הנתונים. אבל אני רוצה רגע לשאול אתכם, עכשיו פנינו לעמוק, לעשו רגע רפלקציה על העבודה שלכם, למי אין הטיות במחקרים שלהם? האם אנחנו כחוקרים לא חשופים להטיות האלה, ואם אנחנו מכירים את ההטיות שלנו? זה לי רק דוגמאות להטיות שיש בכלל במדע, לא רק במדע האזרחי, ואנחנו צריכים גם אותם להכיר, וגם עליהם אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו מטפלים בהם. אז אני חושבת שהצעד הראשון הוא באמת להכיר בכך שיש הטיות ומה הם ההטיות, וחלק מהדברים שאנחנו עושים במחקר לאור הנתונים שלנו זה לנסות לראות איך אנחנו מטייבים את הנתונים לאור ההטיות שקיימות, כי תמיד יהיו
הטיות. זה מוביל אותי לשאלה השנייה. איך מביא אנשים להשתתף במדע האזרחי ולהמשיך להשתתף לאורך זמן? אז אני אחלק את זה לשני שאלות שונות, וגם להם יש תשובה קלה לכל אחת. איך מביא אנשים להשתתף במדע האזרחי? אנחנו צריכים לזהות מי הקהל שלנו ולגייס אותו באופן ממוקד. ואיך אנחנו מביאים אותם להשתמש באופן קבוע? אנחנו צריכים לתת להם איזשהו ערך להשתתפות שלהם. אז בסקירה הגדולה שעשיתי של משהו כמו 100 פרויקטים ברחבי העולם, אפשר לראות שלכל פרויקט, אומרים מדע אזרחי זה לכולם, כל אחד יכול להשתתף וזה נכון, אבל לכל פרויקט בהתאם לאופי של הפרויקט יהיה גם קהל יעד שהוא יותר טבעי ויותר ממוקד, ואנחנו יכולים לראות את זה כאן לצורך העניין. פרויקט שעושה בתחום כוכבי שביט, אולי יפנה קודם כל לאסטרונומים החובבים, לאנשים שאוהבים את התחום הזה, לפני כלים לפנות לכלל הציבור הרחב. גם זה יגיע, אבל קודם נזהה מי הקהל הטבעי שלנו. וכשנתחלק עם הקהל, אנחנו יכולים לפנות אליו, אנחנו יכולים למצוא אותו בצורה קלה יותר. והדבר השני שאנחנו צריכים להבין זה מה האנשים משתתפים, מה המוטיבציות שלהם. כאן אני נותנת תוצאות ממש חדשות משאלון שהרצנו למשתתפים בספירת הציפורים הגדולה שהסתיימה לפני כחודש, ואפשר לראות כאן באופן מובהק מאוד שרוב האנשים שמשתתפים, או לפחות שענו לסקר, בספירת הציפורים עושים את זה כי זה מיזם חשוב שתורם למדע. וברגע שאנחנו מבינים מה המוטיבציה של אנשים, אנחנו יכולים גם להתאים את המסר שלנו אליהם. הם רוצים לדעת בעצם איך מה שהם עשו ואיך התרומה שלהם תורמת למדע. ולכן אנחנו צריכים להתאים את המסר גם לדבר הזה. וזה בעצם מגיע למקום אחד שהוא תקשורת. תקשורת עם הציבור, תקשורת מדע, תקשורת לאורך חיי הפרויקט. וכמה עקרונות מפתח בתקשורת מדע הם מה ולמה, עם מה אנחנו מדברים, דיברנו כבר על קהלי היעד, מה המסר העיקרי שאנחנו רוצים להעביר, אנחנו רוצים לגייס משתתפים, אז אנחנו צריכים להגיד להם, תשתתפו בפרויקט, אנחנו רוצים לתת להם משוב על התצפיות שהם נתנו, אנחנו צריכים להגיד להם, תודה שתרמתם את התצפית, היא מאוד עוזרת לנו, אולי פעם הבאה צריך לצלם מזווית אחרת, זה המסר שאנחנו רוצים שהוא ממוקד למטרה של אותה תקשורת, ולמה זה חשוב? אנחנו יודעים מה הם רוצים לדעת איך זה תורם למדע, אז בואו נגיד להם איך התרומה של מה שהם עשו עזרה למדע ועזרה למחקר שלנו. עכשיו אמרתי תקשורת לאורך כל חיי הפרויקטים של מדע אזרחי, ואני ערכתי גיליון מיוחד בנושא מדע אזרחי ותקשורת מדע והחיבורים ביניהם, והרבה מהמאמרים שמפורסמים שם מדברים בעצם על זה שהסיבה שהמיזם הצליח הוא בגלל שיש תקשורת לאורך כל חיי הפרויקט, לא רק גיוס משתמשים וזהו, לא רק איסוף נתונים וזהו, שכחנו אותם, כל הזמן צריך להיות איתם בתקשורת וכל הזמן צריך להתאים את המסר לפי השאלות האלו, כי כל מה שאנחנו מתקשרים משהו, תמיד יש מטרה אחרת, ואנחנו צריכים לדעת להתאים את הדברים. נירית דיברה על המדריכים שלנו, יש לנו מדריך לפתיחה של מיזם, ויש כאן איזשהו סכמה של הצעדים השונים שיש בעצם בפתיחה של מיזם, אז אני קודם כל ממליצה אנשים להיכנס לאתר ולקרוא את המדריכים ולהשתמש, יש כאן באמת פירוט מאוד גדול של מה צריך לעשות, אבל אתם תשימו לב שבאורך השלבים האלה התקשורת היא מוטיב שחוזר כל הזמן, זאת אומרת אי אפשר לנהל פרויקט כזה אם אנחנו לא בקשר תמידי עם המשתתפים, באיזשהו שלב משהו ייפול. ודיברנו על לתת ערך לאנשים, אז כמה דברים על מה שאנשים אומרים על הערך שהם מקבלים, גם מספירת הציפורים, ניתן לכם לקרוא את זה. בזמן הזה אני אגיד שיש לנו מושב עגול גם בנושא של מי משתתף במדע האזרחי ואיך אנחנו מרחיבים את השימוש המשתתפים ואת המגוון של אנשים שמשתתפים במדע האזרחי, כי נכון להיום מדע האזרחי עדיין לא משתף את כולם, אז איך אנחנו מרחיבים את קהלי היעד שלנו, ואני גם מזמינה אנשים שיש להם שאלות על מחקר, רוצים לעשות מחקר על מדע אזרחי, לבוא ולפנות אלינו בנושא. תודה רבה. ויש לנו קצת זמן לשאלות, נכון? אז שלמה?
שלמה פרייסבלום, עובד אצלנו גם במרכז, אתה תסביר מה אתה עושה. שלום לכולם, אני המתרגם של המרכז. I'm the translator for the center. גם iNaturalist לעברית, אם אתם מוצאים טעויות, תפנו אותם אלינו. כן, אני יודע, יש כאלה שלא תלויות בנו, אבל אנחנו נשמח לשמוע. ועכשיו, אחרי ששמעתם את הדברים הנפלאים של הצוות שלנו, אני אשמח לקבל כמה שאלות מהקהל בשבילם. ואם אין שאלות אז אני אדובב אותם, ואני מבטיח שלא נגלוש לארוחת הצהריים. אז בבקשה, אם יש שאלות. כן, נועם. מה עושים דברים שסווגים, שלא רוצים אני אחזור על השאלה שכולם ישמעו, שאלה חשובה, מה עושים עם נתונים רגישים, מה עושים עם נתונים סודיים כדי לשמור על המינים האלה? הרי אנחנו לא רוצים להנגיש מידע על מינים שהם בסכנת הכחדה לכל מי שרוצה. אז אני אענה. בעצם יש לנו מודול שלם שנקרא Sensitive Species Data, שאנחנו מטפלים בו, יש לנו יכולות שונות, בעצם אם זה לטשטש קואורדינטות ברמות שונות, באזורים שונים למינים מסוימים, זה הדרך להתמודד עם, זה גם יכול להיות אוטומטי מותאם לרמת סיכון של המין, בספרים האדומים, היום המאגרים יודעים להתמודד עם זה, אם זה מידע שבאופן כללי, אסור ששום רכיב שלו יגיע לציבור, אז אפשר לשים אמברגו לתקופה מסוימת, אבל השאיפה היא בסוף שהדאטה הזה יהיה פתוח, ואם זה מידע שאפשר שעבור התממה, שאפשר כאילו, כי אני חשוף, זאת אומרת, יש כל מיני טכניקות להתמודד עם הרכיבים האלה, בהיבטים של מידע רגיש. יש פה עוד שאלה למעלה, אני אביא לך את המיקרופון, כי את רחוקה. אני כנרת מחברת אדמה, אני עושה סקרים אקולוגיים, זאת אומרת רוצים לבנות מקום אז אם מותר אסור. עכשיו אם תיקח לי את כל המינים האדומים ואני לא אוכל לגשת אליהם, אני לא אוכל להגיד פה אסור לבנות, אז איך אני דווקא כן ניגשת לזה? אז זה לא אומר שזה לא ניתן לגשת לזה, זה אומר שיש טכניקות של כמה זה מוסתר, זה יכול להיות רק הסתרה שהיא בסקאלה קטנה, זה יכול להיות בסקאלה יותר רחבה, ותמיד מידע מאוד רגיש, גם אפשר לגשת אלינו ואנחנו יכולים לספק את הקורדינטות האמיתיות, זה קיים ב-iNaturalist, אין עם זה שום בעיה, זה פרקטיקה מקובלת, יש דרכים להתמודד עם זה, אל דאגה. עוד שאלה כאן, תעבירו אותה מיקרופון. שלום, אני אמילי צ'רן ממכון שמיר למחקר. אני יותר חוקרת של הידרולוגיה ומשאבי מים, ואני רוצה לדעת אם יש ממשק שיכול לתת לקהל מענה לדווח על זיהום בסביבה, או אם יש פגיעות כלשהי בסביבה, שאנשים יכולים ממש להגיד, אני רואה שיש ממש אולי חיות שמתים פה, ואפשר לדווח על זה. אוקיי. ניטור איכות מים זה אחד הדברים שאפשר לחקור ודווקא די נפוץ בתחום של מדע אזרחי בעולם, ובטח זוכרים שבארצות הברית המון נחלים, נהרות היו מזוהמים, והרצון לדעת מה איכות המים דווקא יוזמה שבאה מלמטה בשביל לדעת אם אפשר לעשות ספורט ימי או לשכשך או למנוע מחלות. אז יש המון דוגמאות במדריך נחלים שהזכרתי קודם שנמצא באתר, תמצאו את הדוגמאות האלה, ואני יכולה גם לספר שאני באופן אישי הייתי בקשר עם כמה רשויות ניקוז בשביל לנסות לבנות את זה, לייצר. היום יש פיילוט ראשוני שנעשה עם צלול בנחל עדה שמנטרים איכות מים, זה סוג של מדע אזרחי, זה אומנם קבוצה מאוד קטנה וזה בתחילת הדרך, אבל חלום שלי שיהיו הרבה מיזמים שקשורים בנחלים וגם בנושא איכות מים. ספציפית איכות מים זה יותר מורכב, כי יש דגימות מעבדה שצריכות להגיע תוך 24 שעות, ויש ציוד שצריך לדעת איך להשתמש בו ולחייל אותו וכן הלאה, זה לא מאוד פשוט, לכן לדעתי זה עדיין לא יתרומם בישראל, למרות שיש ביקוש ובוודאי שיש צורך. אבל אני מזמינה אותך לבנות איתנו פרויקט. יש לנו כאן עוד שאלה. היי, יובל ספיר מהגן הבוטני פה בתל אביב, ואני די מבסוט שהמיזם שלי, ראיתי כלנית, גם כן נכנס לרשת. הוא לא מאוד פעיל בשנתיים האחרונות, אבל אני מקווה להפעיל אותו מחדש, והשאלה שלי לגבי דאטה, כי
דאטה שנאסף במיזם שלי נמצא כרגע בחברה להגנת הטבע. לא מאוד נגיש, אבל זה פתיר. המידע שנאסף בכל המיזמים של המדע האזרחי, איפה הדאטה יושב ואיך הוא יהיה נגיש, הוא יהיה פה במוזיאון, הוא יהיה ב-iNaturalist, הוא יהיה על פי בקשה מהחוקר שמנהל את המיזם, יש איזה פלטפורמה אחידה שאפשר, אני בתור חוקר או כל אדם, כל אזרח יכול להוריד את הדאטה ולהשתמש בו? אז אני רק אתייחס, מכיוון שהמיזם יושב בחברה להגנת הטבע ובנינו אותו ביחד, יש אפשרות לגישה למערכת ה-GIS לכל מובילי המיזמים. זו טעות שעד עכשיו לא קיבלנו את הסיסמה ונטפל בזה, אבל הכוונה היא כן להעביר את הנתונים של מיזמי החברה להגנת הטבע לפלטפורמה של המרכז. בעצם כל דאטה שאוספים בכל מיני פרויקטים יכול להיות מוחזק בכמה מקומות. הוא יכול להיות מוחזק בפלטפורמה המקורית שלו, נגיד iNaturalist ו-eBird, וגם פרויקטים יותר ספציפיים, בעצם אנחנו הולכים להחזיק איזשהו שרת שיודע לעשות סטנדרטיזציה לדאטה הזה ולהפוך אותו למרכיב שאפשר לשלב בכל המערכת. לכן למעשה היא מהווה אגריגטור, כי אפשר לשאוב מהמון המון המון סוגים שונים של דאטה, מהרבה מאוד מערכות שונות. אנחנו יודעים איך בעצם לגרום לנתונים האלה להשתלב בתוך המערכת שלנו ולהיות מיוצגים גם בתוכה. איפה זה מוחזק? בשרתים שלנו שאנחנו מגבים. אני אוסיף שאלה של עצמי. אני בדיי ג'וב שלי, אני חוקר כאן באוניברסיטה, במוזיאון, אני עובד עם מצלמות שביל, יש לי מאות אלפי תמונות של חיות בר מהגולן. מצד אחד זה יעשיר את הדאטאבייס, מצד שני זה לא בדיוק מדע אזרחי, כי אני חוקר, אני אמור להעלות נתונים מחקרים כאלה למאגר? כן, לא? אז אנחנו צריכים לדבר על זה, בגדול. אני בטוח שאני לא היחיד. זה לא היחיד, אבל יש כן פרויקטים של מצלמות מעקב שהם כן מגיעים מהציבור, וזה הופך להיות היום תחביב, ואפילו גם ברמה של מצלמות אבטחה, שאפשר להגיע דאטה באמת כמויות אדירות, יכולים להיות לו המון שימושים. יש לנו הרצאה של AI for Biodiversity, שעופר ויפתח ידברו בנושא הזה. בגדול, יש לנו את ה-capacity לקבל את הדאטה הזה. אם זה לא נחשב מדע אזרחי, אם אתה צריך עזרה בניתוח שלהם, אין בעיה, זה קלאסי פרויקט של מדע אזרחי. אבל אם כבר הכל נעשה מנותח, וזה חלק מהפרויקט מחקר, יש לנו מה לדבר. יכול להיות שאנחנו כן, הכוונה היא גם בסופו של דבר שכל הנתונים של מצלמות מעקב באשר הם, כן נוקזו אלינו, אנחנו עובדים על הרכיב הזה, וזה בהחלט תחום שהסטנדרט שלו לאיך לבנות את הדאטה ואת ה-AI שידע לזהות, ממש זה ההייפ עכשיו. אנחנו שם. תודה. שאלות, יש לנו זמן עוד שאלה וחצי. זה מהשאלה היותר בוערת. שלום. יש כמות עצומה של מידע במאגרי מידע שלא צוינו כאן, כמו ביוג'יסק וכמו טימי של רט"ג. האם יש כוונה דרך לשלב את המידע שנמצא שם במאגר שלכם? אז בגדול, בביוג'יסק כרגע אין הרבה מדע אזרחי, יש מדע אזרחי מוגבל, ואין לנו שום בעיה. בתור אגרגטור אנחנו יכולים להפיץ את המידע שלנו ולעשות איחוד עם מאגרי על, עם מאגרים ברמה הלאומית, אין שום בעיה לעשות את זה. ברמת טימי, זו מערכת פנימית של רט"ג, יש להם אולי כמה פרויקטים של מדע אזרחי שזה נכון להם לנהל את זה ברמה הפנימית שלהם. לנו אין יכולת לשאוב נתונים מטימי, אבל טימי למשל אמור להגיע לביוג'יס. אז אנחנו יכולים לקחת אחריות על נושא של מדע אזרחי. כל מה שמעבר לזה, זה מעבר אוקיי, אני רוצה לומר שהיום אפליקציה של רט"ג, דיווחים לרט"ג, זה כל אחד מהציבור יכול להעלות את זה, כלומר זה בעצם אפליקציה של רט"ג. הם מפעילים ברשת המיזמים רט"ג, אם הם רוצים אנחנו נשמח שהדאטה הזה גם יגיע אלינו. זה יותר מורכב, כי יש להם צרכים ארגוניים שלא בהכרח זה כזה פשוט מבחינתם להוציא את המידע הזה החוצה, אבל יש עתיד, אני לא אומר שלא, וכמו שבכנס הבא אולי יהיה מה לעדכן בנושא. אוקיי, ויש לנו שאלה אחרונה קצרה. אהלן, דעת מצד ירוק, לגבי הנגשה בערבית. אז
נושא ממש חשוב, אנחנו אז, זה שאני חושב במערכת בעברית, זה אומר שעכשיו היא גם מוכנה לערבית, ועכשיו אנחנו, אחרי שנסיים את רוב הבאגים לטפל, אנחנו נתחיל לעבוד על התרגום, אנחנו בעצם נמצא שלמה בגרסה שדוברת ערבית, ואז גם כל סרטוני הדרכה שיש לנו על האפליקציה החדשה, יהיו גם בערבית, גם האתר שלנו עובר עכשיו תהליך של תרגום בערבית, ברגע שהטקסטים בעברית מתפרסם, אנחנו עכשיו יותר קל לנו לתרגם אותו, וגם נתחיל לגלות סימנים של תרגום מעורב בכלל, שגם את זה הכיוון שאנחנו בוחרים. יש פה גם, כבר משהו שנה, אולי בכנס הבא נוכל להציג באמת איזה case study שבוחן באמת את זה, אבל נשאיר הפתעות לעתיד. אבל זה האג'נדה שלנו, הרוב שלנו בשלוש שפות, לא בכדי. טוב, תודה רבה לכם על השאלות ותודה לצוות על ההצגות שלהם.